התמיכה של אחת מבעלות הברית הקרובות ביותר שלה. האומרים אבל הם בהחלט החריפו את המצב. מסתרים קשה להתפתח לקרוא שראש הממשלה בלי הזמנת הנשיא מתקבל בקרב רבים מהעם. ואיננו מדבר בשמי, מפריע לי שעושה אזרח הצהרה ידירה שבכנות איננו מתאימה לישראל. בקרב אוהדי ישראל חבר החשש שתקו של נתניהו בקונגרס היא תחילת ישראל. The real leader of the free world is not the president of the USA, not until Mr. Obama is gone. It appears that the most trusted leader today is Prime Minister Netanyahu of Israel. I never thought I would ever say these words, but America, it's time to stand against the American president and to stand with the foreign leader who is opposing him. מנהיג העולם החופשי איננו נראה שאת המלחמה היחידה הצליח להביא את מול הסנאטור לשעבר ג'וזף ליברמן. עד מחר בערב, אומר ליברמן, זה יהיה מאחורינו. ראש יש עתיד יאיר לפיד מאשים את ראש הממשלה כי נאומו בפני שני בתי הקונגרס יזיק למאבק הישראלי נגד התגרענות איראן. רב הממשל לא יבליג על מהלכיו של ראש הממשלה מאחורי גבו של הנשיא. שלום יואב קרקובסקי, ראש הדסק הפוליטי שלנו. שלום אסתי, אז מתקפה מאוד מאוד חריפה של יאיר לפיד היום כלפי ראש הממשלה בנימין נתניהו. סבור יאיר לפיד במהלך מסיבת עיתונאים שבה הוא מציג את מצב כי הנאום של בנימין נתניהו שנעשה במחשכים ומאחורי גבו של נשיא ארצות הברית יסב רק נזק לישראל. התזמון הזה בדרך שבה הוא נתבע כמו וחווים מאחורי גבו של הבית הלבן ומאחורי גבה של המפלגה הדמוקרטית יגרום לכך שהוא ילחץ ויקדם את איראן עוד צעד לקראת הפיכתה למדינת סף גרעינית. אין תקדים ראש מדינה זרה מגיע לקונגרס האמריקאי כדי לנאום נגד מדיניותו של הנשיא. זוהי הפרה של כל רשאי וזה מחיר. הנאום הזה יגרום לכך שבעוד דבר יסכים הסכם גרוע על האיראנים בלי לתאם איתם עמדות. גם זה תקדים מסוכן. כי עד שנתניהו סכסוך מיותר וחסר האחריות עם הנשיא ועם מערכת הביטחון האמריקאית, התיאום המוחלט בין שתי המדינות היה הנכס האסטרטגי הראשון במעלה של ישראל. נכס שיפגע לדבריו של לפיד, הוא מאשים את ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא עוסק רק בדיבורים, לא במעשים. הנאומים הפכו להיות תחליף לכל עשייה. יש משבר דיור, הוא נואם. יש משבר מדיני, הוא נואם. יוקר המחיה מטפס, נתניהו נואם. מערכת הבריאות מתרסקת, נאום ארוך מאוד. הביטחון האישי בשפל, שני נאומים, אחד בעברית, אחד באנגלית. נאומים זה חשוב. נאומים הם חלק מתפקידו של ראש ממשלה, אבל הם לא כל כך. כן, גם צ'רצ'יל נאם נאומים מפוארים, אבל לא בגללם הוא נכנס להיסטוריה, אלא בגלל שהוא הציל את העולם מהיטלר. וגם בן גוריון נאם, אבל הוא הקים את המדינה. המבחן האמיתי הוא לא הדיבורים, אלא המעשה. לפני זמן קצר ממש בבית העיתונאים בתל אביב בכינוס עם ראשי המטות בשילוב הצגת ספר המצע של יש עתיד, נביא גם קולות נוספים בהמשך. מתקפה חריפה על ראש הממשלה שנמצא עכשיו בראש. תודה. חברת הכנסת ציפי לבני, מראשי המחנה הציוני, שלום לך. שלום וצהריים טובים. חברת הכנסת לבני, אז אולי זה הזמן, ראש הממשלה פרנס, הנאום כנראה יתקיים. אולי זה הזמן לעצור את ההתנגחות הפוליטית, המדינית, גם אם לטעמכם היא מוצדקת, ולהתמקד בתוכן. נאום שידבר על הסכם גרוע שהולך שם זה הר הזיתים. ותקברות היהודי העד. השאלה כאן היא שאלה מדינית, היא מעבר לשאלה פוליטית, ככה אנחנו רואים את זה הרוב. הדרך שבה הוא נמצא שבהם כולנו תמכנו, גם חלק ניכר מהדמוקרטיה, והם חזרו בהם בעקבות דרך ההתנהלות של ראש הממשלה. אז מתפקידנו לומר שבעצם ראש הממשלה בנסיעה הזאת פוגע גם במאבק האיראני, גם ביחסים עם ארצות הברית.
כן, טוב. זה כן.